נושא השיחה הוא לא המחויב והאפשרי. כרגע נושא השיחה הוא נושא אחר. מה שאומר גם לך, שאם לא תביני עד הסוף את המחויב האפשרי, לא תביני גם את זה, כי כדי להבין את זה צריך להבין את המחויב האפשרי. אלא מה? כשכרגע מתחילים להבין את זה, אחר כך תביני שם, ועד הסוף תחברי את הכל ותביני הכל לבת אחת. זה כאילו עד שלא תסתכל, עד שלא תסתכל על כל החלקים של הפאזל בבת אחת, לא תראה את התמונה, מה לעשות? עד שלא תראי את כל החלקים שלה, את כל פעם רואה עוד חלק, עוד חלק, עוד חלק, עוד חלק, ואז פתאום את רואה את הכל. הבנת? תחשבי שיש לך דוגמה, פאזל של שמיים ויש בו עפיפון באמצע, ודווקא את החלק הזה חסר לך. ואת מה אתם שמיים? אתה רואה, יש בו עפיפון. צריך את זה שלך. כן.